אנחנו נמצאים בהמשך של התוועדות י"ט כסלו, וכפי שידוע, הרבי היה נוהג לשלוח מברק להתוועדויות הגדולות של י"ט כסלו. הרבי התבטא שהמברק שהוא שולח זה חידוש שלו, כי האדמו"רים שלפני זה, כולל הרבי אריאץ, לא נהגו לשלוח מברקים בכלל להתוועדויות. התוועדות זה דבר פנימי, והרבי כן היה שולח מברקים. במברק שהרבי היה שולח באופן קבוע ליוטט כסלב, הרבי היה מתחיל את המברק במילים למשתתפים בהתוועדויות הגדולות, לחיים, לחיים ולברכה, ושיצליחו בעשיית הכלים להתוועדויות פעילות ושמחות. ולהמשיך את ההתוועדויות של י"ט כסלו לימי החנוכה. זה היה אחד מהמשפטים הקבועים שהרבי נהג לכתוב. כי בעצם אדמו"ר הזקן השתחרר בי"ט כ' והוא הגיע לביתו רק באמצע ימי החנוכה. ולכן כל הימים הללו הם המשך של ההתוועדות והשמחה של י"ט כסלו. בעומק יותר, לא רק שמסיבה טכנית אדמו"ר הזקן התמהמה בדרך והגיע לביתו לחנוכה, אלא בעצם שמתבוננים בעניין של י"ט כסלו וחנוכה, בעצם עניינם אחד. חנוכה, כולנו יודעים שחנוכה זה חג האור. מדליקים את המנורה הטהורה, שהיא המנורה שמאירה לעולם. נר מצווה ותורה אור, כל פעולה שאנחנו עושים זה אור לעולם. הנשמה האלוקית גם היא נחשבת כנר, נר השם נשמת אדם. ובעצם שמתבוננים בתחילת ספר בראשית, מה המאמר הראשון שאמר הקדוש ברוך הוא? ויומר אלוקים יהי אור. כלומר, הנקודה המרכזית של בריאת העולם, הכותרת של בריאת העולם, זה יהי אור. בחסידות אנחנו לומדים על הספירות. איך אנחנו קוראים לספירות? ספיר, אור. הסיבה שהספירות נקראות בשם ספירות זה על שם האור שבספירות. חכמי הקבלה וחכמי החסידות שמדברים על הישות האלוקית, כל מי שקצת למד חסידות, אור, אור אינסוף, האור האלוקי. למרות שהיו מקובלים וחוקרים קודמים שקראו לקדוש ברוך הוא בשם שפע, חכמי הקבלה והחסידות דייקו לומר את המשפט אור. כי בעצם המהות של יהודי והמהות של התפקיד של כל אחד ואחת מאיתנו בעולם זה להאיר. מה יש באור? מהן התכונות שהן ניכרות באור באופן הכי בולט? יש את זה בלשון החסידות, שהאור הוא מעין מקורו והאור דבוק במקורו והאור הוא בהירי. כלומר, בניגוד לפרי שצומח מגרעין וכל הווייתו זה כתוצאה מהשורשים והגרעינים שניטו בקרקע, שתולשים את הפרי מהאילן, לא ניכר הקשר בין הפרי לאילן, מכיוון שהפרי מגיע לשולחן, מגיע לצלחת, אנחנו מבינים שהפרי הזה בא מאילן, תפוחים, תפוזים וכדומה. כלומר, אין כאן דביקות ניכרת בין הפרי לשורשו ומקורו. אנחנו מבינים את זה, אבל לא רואים את זה. האור לעומת זה, כל המהות של האור שהוא דבוק במקורו. היכולת של האור להאיר זה מכיוון שהוא דבוק במקורו ומעין מקורו. אני רואה באור את התכונות של המאור.
זו התכונה הבולטת באור. בלשון חסידות, האור דבוק בדביקות ניכרת. בעצם נשמות ישראל, אנחנו, ביחס לכל העולם כולו, הרי כל העולם כולו נברא על ידי השם. אבל אי אפשר לראות במציאות העולם את הדביקות הניכרת. הפוך, העולם נראה כדבר עצמאי, כדבר שהוא נפרד, כדבר שהוא יש. ואנחנו צריכים להתמודד עם הישות העצמאית של העולם שנראית כישות עצמאית. יהודי הוא אור, מצווה זה אור. כלומר, כאן ניכר הדביקות בינו לבין מקורו. ולכן הנשמה נקראת נר השם נשמת אדם. בנירות וכשעצמם באור ישנם כמה שלבים. יש נר, יש אבוקה, יש מדורה ויש אור השמש. כמובן אור השמש הוא הרבה יותר עוצמתי מאשר נר. אבל הנשמה נמשלה דווקא לאור הנר. מה המעלה שיש באור הנר ביחס לאור יום, אור השמש? אור הנר זה דבר שתמיד אפשר להדליק אותו. יש ביכולתי גם לאמצע הלילה בחשיכה מוחלטת להדליק את הנר. אור היום, אור השמש, זה לא תלוי בי, זה ברצון השם, קיץ, חורף, הזמן של נצח חמה, ואז השמש יוצאת להאיר על הארץ. נכון שזה משהו הרבה יותר עוצמתי, אבל זה בכוח אלוקי. כלומר, אור השמש זה התערות הדלילה, זה הנהגה אלוקית שהשם מאיר את העולם. וזה נותן תאורה מוחלטת. אנחנו, כל אחד מאיתנו, נמשל לאור הנר. והחג החנוכה, שכל עניינו זה להאיר את הנרות, זה המסר העוצמתי שכל אחד מאיתנו, למרות שהוא מוגבל, נברא, יש לו את היכולת להאיר את הנר שהאור הזה מאיר את סביבתו. בעצם זה החידוש של תורת החסידות. עד תורת החסידות הבינו שאנשים שהם גאונים, תלמידי חכמים או צדיקים, יש ביכולתם להאיר את העולם. בא בעל שם טוב, ואדמור הזקן בספר התניה מבאר את זה בצורה מאוד ברורה, שכל יהודי נר השם נשמת אדם, וכל פעולה קטנה שאדם עושה בעצם נר השם נשמת אדם. הנשמה שלו מתחברת עם האור של המצווה, וככה הוא מאיר את העולם. האופן שהאור מאיר זה מאוד חסידי ומאוד פנימי. מה בעצם החידוש של תורת החסידות? לפני החסידות היה מוסר, והיה חקירה, והיה פילוסופיה יהודית שהגיע מגדולי ישראל המקובלים שעברו מדור לדור. אבל התקשורת של הבאת האור האלוקי לעולם הייתה או בהתעלמות מן העולם או בוויכוחים עם העולם. היו כאלו פרושים שהחליטו העולם הוא מאוד מאיים, העולם הוא מפריע, הדרך היחידה להתמודד, לתפוס איזה פינה באיזה כפר או עליית גג באיזה עיר, ובמקום הזה להיות להגות בתורה. כלומר, מכיוון שהעולם הוא חשוך, נכון שיש לי נר, אבל הנר שלי אין בכוחו להתמודד עם המציאות. מה עליי לעשות? לתפוס איזה פינה ולהתעלם מן העולם, ושם לעבוד את קולי. זה היו הפרושים והצדיקים שחיפשו את הפינות השקטות בעולם הזה. היו קבוצה אחרת שהתמודדו עם העולם לשבור את העולם. דרך של המוסר, שהסתקפו, סיגופים וצומות וכו'. היו אנשים שהתווכחו. כל הזמן היו במצב של ויכוח עם העולם. שאלות, תשובות, קושיות. בעצם בחיים יש אנשים שאוהבים להתעלם מדברים. לא שמים לב לאדם שנמצא לידו. המציאות של השני מחליש אותו, והדרך היחידה להתמודד הוא מתעלם ממנו. ודאי שזה לא דרך התורה ולא דרך החסידות. ישנם כאלו שהדרך לשמור על עצמם זה בוויכוח תמידי. הוא מתווכח, מביע את דעתו, הוא משאיר אנשים עם פה פעור, אבל הוא לא משאיר את האנשים עם טעם טוב.
יודעים שאם הוא נמצא בשטח, יהיה כאן שנינות, חריפות, ויכוחים, דיבורים, חוצבי להבות, קצת כמדקרות. יש לו את התשובה לכל שאלה, הוא מעמיד את הדברים בצורה ברורה, בלעת, הוויכוח וכו', הוא גורם לשני לעמוד עם פה פעור. גם זו דרך להתמודדות עם הסביבה. אתה לא מתעלם מן השני, אבל עדיין השני מפריע לך, והדרך היחידה להתמודד איתו זה בוויכוח. אתה מתווכח ומקשה ושואל, הכל כמובן דברים טובים, אבל אתה משאיר צלקת, כי יש כאן מלחמה פנימית בינך לבין השני. ויש את הדרך של החסידות. מה הדרך של החסידות? אדמור הזקן בספר התניא רוצה שאנחנו נוכל להבין את המסר האלוקי כמו שאנחנו מבינים 2 + 2 = 4. כמו שאדם מבין דבר ברור, זה עומד לו מול העיניים, זה מתיישב אצלו, הוא חי עם זה, והוא חי לאור הדברים, לא בתור שכנוע עצמי, או לא כהתמודדות מול מישהו. פשוט הוא חי את הדברים, הדברים הובנו אצלו, התיישבו אצלו, הוא מואר מהדברים, והוא מאיר את הסביבה. חוכמת אדם תאיר פניו. הפנים של האדם מאירות, פוגשים בן אדם, רואים אם הפנים מאירות או פנים סגורות וחתומות. יש לו תשובה לשאלה שאתה שואל, אבל זה מגיע ממקום של פחד או ממקום של התמודדות, והוא יודע לענות את התשובות. בחסידות מדובר הרבה על המושג פנים מאירות, פנים מסבירות. מאיפה זה מגיע המושג של פנים מאירות ופנים מסבירות? זה לא יכול להיות מעוצה, זה חייב להיות משהו פנימי. שאדם בתוך עצמו שלם עם הדברים, הוא בשלווה פנימית, כי הוא מבין את הדברים והוא חי את הדברים, ודרך ממילה שהוא פוגש את העולם ואת הסביבה, בשכנוע פנימי שהוא משוכנע מהדברים, הוא מעביר את הדברים במתק שפתיים ובהסברה ובנעימות. בלשון החסידות יש כאן תוקף עצמי שבא בנעימות אינסופית. הראשון נמצא בפחד, מתעלם. מישהו אומר משהו, הוא מתעלם, הוא לא שם לב לבעיות, לא רוצה להתעכל בבעיות ובאתגרים ובשאלות, הוא בוחר להתעלם. השני מרגיש את הבעיה, נלחם, מתווכח, מנצח בוויכוח. יש כאן קרב מילולי, קרב פנימי, אבל הוא משאיר צלקות. השני אולי מסכים לדבריו הסכמה מאולצת, הוא לא נהפך להיות אוהב שלו. אולי יש לו איזה אהדה מסוימת לסגנון דיבור שלו, אבל הוא לא מתגייס למקום שהוא נמצא. יש מועדי חסידות, יש כאלו שמסעים לחסידות, ויש כאלו שהם שותפים, כי זה אני בעצמי. אדמור הזקן בתניא רצה שהשליחות האלוקית שנרגיש ונחוש נר השם נשמת אדם, העוצמה הפנימית של האור והחום יהיה בתוכנו, שנרגיש שותפים מלאים, זה אנחנו. לא צריכים לשכנע את עצמנו. חוכמת אדם תאיר פניו, הוא מדבר בפנים מאירות ופנים מסבירות, כי זה מה שהוא בעצם. הוא נמצא בתוקף אמיתי של הדברים, לא בעקשנות. עקשנות ותוקף זה דברים שונים לחלוטין. עקשנות, אני לא מסכים עם הדבר, אני לא מבין את הדברים, אבל אני מחליט שאני מתעקש על הדברים כי צריך להתעקש. תוקף פנימי, הכוונה לומר, אני חי את הדבר. ומכיוון שאני חי את הדבר, אני לא יכול לזוז מהדבר, כי הדבר הוא חלק ממני. יש לי מצד אחד ביטחון מוחלט בהשם ובדרך, כי אני חלק ממנה. אני מבין את הדברים, חסידות באה להלביש את הדברים בשכל, להבין אותם. כשאדם מבין, אז הוא מתחבר לדברים, הוא מרגיש את זה גם קצת בליבו, ואז שהוא ניגש לסביבה, הוא ניגש להתמודדויות, הוא נמצא בתוקף הנעימות על פי תורה. בסגנון שהרבי אומר, תדבר בתוקף המתאים ובדרכי נועם, לא בעקשנות, ושהתוקף לא יהיה על חשבון על דרכי נועם, שהדרכי נועם לא יהיה על חשבון התוקף. כי התוקף לא מגיע מעקשנות, לא מגיע מעוצמה שאני רוצה לכופף את השני. חס ושלום, זה לא יוטט כסלב, זה לא פדה בשלום נפשי.
האור נלחם עם מישהו? האור חונק מישהו? לא. האור מאיר. כשהוא מאיר הוא נותן אווירה של אור ושל חום. אי, זה נר קטן, זה לא משנה. כל נר לא נלחם עם הסביבה. מעט אור דוחה הרבה מן החושך. הוא נותן לי איזו נקודה פנימית שמוארת אצלו, ובדרך ממילא החושך נתחם מאליו וממילא. הוא לעולם לא נלחם איתו. זה בעצם הבשורה של יוטט כסלב. עד החסידות למדו תורה, הבינו תורה, אבל לא היה את הכלים להנגיש לעצמנו שבעצם אנחנו נמצאים במקום הכי מואר והכי חמים והכי נעים. ואני מתחבר לדברים כי זה אני. כל אחד מתחבר לאור, לנר, כולם נמשכים לאור. האור של יוטט כסלב והתוקף של החשמונאים מגיע מאותו נקודה. החשמונאים הרגישו תוקף פנימי שקשורים להשם. הם הבינו שאי אפשר לוותר כי זה הם בעצמם. הם לא נכנסו לוויכוחים, אבל הם עמדו בתוקף פנימי, זה שהם התעקשו על פח שמן טהור. הרי על פי ההלכה מותר להדליק גם שמן טמא. אבל הם הגיעו ממקום כזה טהור, ממקום כזה מרומם בתוך עצמם, שהם לא הבינו מה, לא נזכה להדליק שמן טהור? מה, נצטרך לאלץ להדליק את המנורה בשמן טמא? יש לנו את הכוחות להביא את השמן הטהור. בסוף מצאו פח אחד, לא הצליחו לטהר את כל השמנים. אבל התברר שהפח הקטן הטהור בסוף נעשה נס והדליק לשמונה ימים. כשאנחנו מוצאים את הנקודות המוארות בתוכנו, ואנחנו מתנהגים בתוך הבית, בתוך המשפחה, הרי זה דבר שחדשים לבקרים אנחנו עומדים מול אתגרים בחיי המשפחה, בתור הורים, בתור ידידים, עם השכנים, וכל פעם אדם שואל את עצמו, רגע, אני חסיד, אתה פועל לאור הנרות? אתה פועל לאור הנקודה שהכל זה אור? או שאתה עדיין גם לא בטוח אם צריך לעמוד בוויכוח או להתעלם? אולי אתה תקוע באיזה מקום שאתה מתעלם מדברים, מתווכח עם דברים, אבל איזה דבר שנוגע בהנהגה היומיומית, הורים לילדים, בתוך המשפחה בעצמה, מורים לחניכים, אפשר להתנהג בעוצמה, בוויכוח, באופן מילולי שאני הגיבור, אפשר להתעלם ממישהו, ואפשר אבל לעמוד בתנועה של אור וחום, שהתנועה הזאת שבאה מהמקום הפנימי שאתה מואר, חוכמת אדם תאיר פניו, פנים מאירות ופנים מסבירות. זה בעצם שאנחנו מדברים על הקשר בין חנוכה ליוטט כסלב, ולהמשיך את המסר של יוטט כסלב לחנוכה, המסר הוא פדה בשלום נפשי. איך אתה פודה את עצמך מאתגרים יומיומיים? פדה בשלום נפשי זה לא רק אדמור הזקן בעל הגאולה ביוטט כסלב. אנחנו מנגנים את הניגון ושרים. בסוף פדה בשלום נפשי מדבר אליי היום ועכשיו. אני צריך לבדוק את עצמי מאיזה דפוס חשיבה, מאיזה הרגל מסוים שהחלטתי שרק ככה ואי אפשר אחרת. אני חייב להתווכח על זה. אני חייב לעמוד בכל התוקף. אתה במאסר, אתה במאסר במחשבה שלך. התרגלת לאיזה הרגל מסוים. והיום ביוטט כסלב ובחנוכה נותנים לנו את הכלים לצאת מאיזה מאסר פנימי, מאיזה דפוס חשיבה והרגל מסוים באופן של אור וחום. זה בעצם הקשר בין יוטט כסלב לחנוכה. היכולת להאיר ולחמם את עצמנו ולהאיר ולחמם את הסביבה. וכל זה מתחיל בהנהגה האישית היומיומית בתוך הבית, בתוך המציאות האישית של כל אחד מאיתנו. לעתים מאוד קל להיות באור וחום כלפי הסביבה החיצונית, ובתוכנו פחות. בתוכנו אנחנו מרשים לעצמנו יותר לדבר באופן של קצר וקולע, ולפעמים ככה עם טון לא הכי נעים. שאדם נזכר, רגע, אני חסיד, אני קשור עם אור וחום. התורה מתחילה והיא אור. הנשמה שלי זה נר מצווה ותורה אור. התפקיד שלי להיות דבוק בדביקות ניכרת בעניין של האור. בואו ננסה לפתור את הדברים באופן של יוטט כסלב, באופן של אור וחום, באופן של פדה בשלום נפשי. לומדים ומדברים על יוטט כסלב, גם הכתרה היא שיהיה פדה בשלום נפשי בחיי היום-יום באופן הפרטי. שיעזור השם שהדבר ראשון ייקח את המסר העיקרי, שפדה בשלום נפשי, אור וחום,
זה דרך חיים ודרך חשיבה לכל אחד ואחד מאיתנו באתגרים היומיומיים. אני פותר את זה באור החסידות, באור החנוכה, או שאני פותר את זה באופן של קרב ומלחמה. קרב מילולי, קרב של עקשנות, קרב שאני מתעלם ממנו כי אני מפחד אם אני אפגוש אותו, אני לא אצליח לפעול עליו. הבעיה בך לא בו. אם אתה היית הרי מואר וחם באור החסידות, באור של הפך שמן, אתה לא דואג משום דבר, אתה לא נבהל משום דבר. כי לך יש את החוסן הפנימי ואת הרוגע והשלווה הפנימית. זה בעצם הקשר ונקודת העניין בין יוטט כסלב לחנוכה, איך הפדה בשלום נפשי וההתוועדויות של יוטט כסלב ממשיכות לחנוכה, כי בעצם זה נקודה אחת, היינו הך. כפי שהזכרנו, שבמברק שהרבי שולח להתוועדויות, כולל ההתוועדות הזו שאנחנו משתתפים בה עכשיו, הרבי מבקש במברק התוועדויות פעילות. מה הכוונה התוועדויות פעילות? כל אחת מבינה שהתוועדות הכוונה לומר שיש איזה מפגש שגורם לכל אחד מאיתנו לאיזו התעוררות מעשית. מעניין שלפני 30 שנה, בשבת שלפני יוטט כסלב, הרבי הזכיר שראוי וכדאי שבקשר עם יוטט כסלב יהיה כמה התוועדויות, וההתוועדות הראשונה, הלשון של הרבי הייתה בשיחה המוגעת, התוועדות עם עצמו, עם 10 כוחות נפשו. ההתוועדות השנייה עם בני ביתו. וההתוועדות השלישית עם ידידיו ומכריו וכיוצא בזה. מה הכוונה התוועדות עם עצמו? האם הכוונה התוועדות עם עצמו שנכנסים לאיזה חדר סגור ועושים חשבון נפש, זה הכוונה התוועדות עם עצמו? כולנו יודעות שהתוועדות זה משהו שמח, פנימי, נעים שמעורר. התוועדות עם עצמו יכול להיות בשעה שיושבים כולנו ביחד ושומעים כל מיני תכנים, מסרים, סיפור מהרבי וכדומה, וכל אחת שואלת את עצמה, מה אני עם ההתוועדות הזאת לוקחת לעצמי בתוך עצמי? וזו ההתוועדות הראשונה של יוטט כסלב. כי לעתים יכול להיות שיוטט כסלב נמצא וחף כסלב וכו', והיה כמובן פגישה והתוועדות וסעודה כפי שנהוג, אבל היה חסר את השלב הראשון של ההתוועדות עם עצמו. התוועדות עם עצמו, כוונת הדברים בפשטות. שמענו תכנים, למדנו שיחה של הרבי בקשר ליוטט כסלב בשבוע האחרון, בתקופה האחרונה. למדנו כל אחת עם החברה או בבית, כפי שהרבי אמר, שבשנה הראשונה בוודאי שיש זמן יותר שהחתן והכלה לומדים יחדיו. למדנו. עכשיו אני רוצה להתוועד עם עצמי ולשאול את עצמי, איזה מסר קשור איתי מכל השלל הסיפורים והתכנים שדיברנו, במה אני יכולה לפדות את עצמי, לרומם את עצמי יותר? וזה בעצם הכוונה של הרבי, התוועדויות פעילות ושמחות. כשאדם נמצא במצב של שמחה, הוא רוצה להיות פעיל. אחד מהדברים שבוודאי אפשר, כדאי וראוי שכל אחת נתבונן בזה, הרבי מאוד אהב לדבר על השנה ועל הקביעות של יוטט כסלב. כלומר, שנת הקל, כל התוועדות הרבי היה מדבר, הרי נמצאים בשנת הקל, שהמשמעות שלה להקיל את העם וכו'. השנה אנחנו נמצאים בשנה שהיא שנת השמיטה. שנת השמיטה נקראת בתורה שבת להשם. מה זה שבת? שבת זה זמן של מנוחה, של רוגע, של שלווה. אף אחד מאיתנו בשבת לא מתחשק לה לדבר פוליטיקה. כי זה שבת, זה לא מתאים. מרגישים בפנים שישנם דברים שלא מתאימים לשבת. ולא צריך על זה איזה עבודה ולהיות בדרגה רוחנית גבוהה. כל אחת מרגישה, לשבת זה לא מתאים. זה לא דיבורים של שבת.
שבת נמצאים בחשיבה אחרת, ברוגע אחר, בשלווה אחרת. בעצם כל השנה הזו נקראת שבת להשם. סיבה פשוטה, כי עובדי האדמה היו שופטים ממלאכתם, והיה להם יותר זמן להתעסק ברובד הרוחני של הדברים. מה זה אומר לנו בשליחות הפנימית שלנו? כל השנה הזו הדרישה היא שונה. שנה שהיא שבת להשם. בשבת פותרים דברים, מדברים על דברים באופן אחר. הרב הרעיית פעם נכנס אליו יהודי אחרי שבת או אחרי חג, הוא שאל איזו שאלה בענייני העולם. עיצה, הרב הרעיית אמר לו, אני עדיין עם בגדי שבת, ואני עדיין באווירה של החג, אני לא יכול לענות לך לשאלה הזו, תיכנס עוד כמה ימים. זאת אומרת, יש איזו אווירה מיוחדת של שבת. כמובן, להרגיש את האווירה הזו כל השנה, זה דבר שהוא לא פשוט, אבל כל פעמים בשבתות של שנת השמיטה, שזה שבת בתוך שנה כל כך מיוחדת, בוודאי שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו ולפרגן לעצמנו את המתנה להיות מחוברים יותר עם השבת. הרי בעצם ההבדל בין לימוד החסידות ללימוד הנגלה, לימוד הנגלה מדבר על דיונים בין אדם לחברו, קשרות, טהרה, מסע ומתן, זה איזה ויכוח, מורגש חול, וצריכים לברר את החול, לעבוד עם החול, להביא אור למקום של החול. זה תורת הנגלה, שאנחנו תבינו ללמוד אותה. מה זה תורת החסידות? שהיא בעצם תורה הרבה יותר שבתית. כל דבר שמדובר בתורת החסידות, מדברים ברובד של שבת. לבן זה לובן העליון. עשיו זה עולם התור. יעקב אבינו יורד למצרים בפרשתנו, פרשה הבאה, זה עבודת הבירורים, ליקוט הניצוצות. כל דבר רואים בפן הפנימי והנשמתי. ובעצם כשמתרגלים לחשוב בפן פנימי, בפן שבתי, רואים את החול גם בצורה אחרת. ברגע שאדם מתחיל מהחול ומסיים בחול, הוא רואה את העולם בצורה מאוד מגושמת ופשוטה. ברגע שאדם מחובר לפנימיות התורה שעניינה שבת, גם כשהוא נמצא בענייני החול, הוא רואה את הדברים ברובד יותר עדין, יותר נעים. כפי שאמרנו לעיל, הוא פותר את הדברים פתרונות של שבת. שנה כזו, שנקראת שמיטה, שבת להשם, הדבר הראשון שאנחנו יכולים לפרגן לעצמנו, שבשבת תהיה יותר זמן של למידה. מה הכוונה זמן של למידה? הרי כל אחת יש לה את העיסוקים, אמא ואישה, יש לה את התפקידים. אבל שבת כזו ארוכה, שבת חורפית, ובכלל שבת, העשר דקות רבע שעה שאפשר להתחבר לאיזה לימוד של שיחה עם עצמנו, עם חברה, עם מישהו מהמשפחה, ולהתמקד בזה, הרבי אמר כמה פעמים שנשים, במעט זמן שהן לומדות, יש להן את היכולות להתחבר למסרים, אשר גברים שנמצאים בעולם החולים צריכים יותר. זה גופה שמלמעלה סידרו, שלנשים ישנן, יש תפקידים שלוקחים מהן זמן יותר, זה מכיוון שהזמן האיכותי והקצר על השעון, הוא יכול להיות הרבה יותר איכותי. החלטה שאנחנו יכולות לקבל בפשטות, בשנה כזו, בהתוועדות של יוטט כסלב, הרב אומר להצליח בעשיית הכלים, להוסיף בתורה תפילה וגמילות חסדים. שבת, ליל שבת או יום שבת, שאנחנו בתוך עצמנו, קובעים לעצמנו 10 דקות, 15 דקות מקסימום, מה שאפשר לפרגן באופן ברור לעצמנו, לימוד שיחה של הרבי, באמת ללמוד את השיחה מבפנים, לחשוב עליה, לדבר איתה קצת, לדבר עם מישהו על השיחה, זה להיכנס למושג של שבת. שהשבת היא יותר שבתית, יש לנו יכולות גם לפתור את כל השבוע באופן יותר מרומם. אם אנחנו לא מתאימים את עצמנו ברגעים של רוגע ושלווה, הרי העבודה היומיומית היא עבודה שגרתית שמאוד שואבת אותנו. חייבים להתרומם באיזה מקום מסוים שאדם מרגיש את החלק הנשמתי. זה נותן לו כוח אחר כך לעשות את העבודה היומיומית
שהיא באמת עבודה שנראית כחול, למרות שבעצם זה עבודת קודש. שמעתי מהרבי פעם בשיחה לנשים, שאמא בלילה בודקת עם התינוק או הילד עטוף ומחוסה כראוי, והיא בודקת את החלון, שהחלון סגור ולא ייכנס רוח פרצים, באותם רגעים היא כמו כהנת שעובדת בבית המקדש. זה היה הלשון, זה היו הדוגמאות שהרבי אמר, וזה היה הלשון. אבל בכל אופן העבודה היא מאוד תובנית ושגרתית. חייבים להתרומם קצת לשבת להשם. השבתות של השנה שהיא שמיטה, זה זמן להתמקד עם עצמנו קצת, אבל הקצת הזה הוא קצת איכותי. זה בעבודה עם עצמו. מכיוון שאנחנו הרי חסידים, ואין כזה מושג של להתעסק רק עם עצמנו, חייבים גם להעיר את הסביבה. וכמו שהשנה י"ט כסלו זה יום שלישי, וכמו בפעם הראשונה, טוב לשמיים וטוב לבריות, יום שהוכפל בו כי טוב, אם טוב לי, ואני מרגיש חמים ונעים, אני לא מתעלם מהשני, אני לא שובר את השני, אני מחפש איך להגביר ולרומם אותו למקום שאני נמצא. כולם בוודאי זוכרות את הסיפור הידוע שסיפר הרב הצמח צדק, שהביא יהודי לאדמור הזקן קופסת טבק. ואדמור הזקן קיבל את זה, מתנה, לא רצה לפגוע באותו אדם שנתן לו בלב טהור ונקי. בהתחלה אמר אדמור הזקן, יש איבר אחד שאין לו רצון להתאבות, חוש הריח, אין לאדם איזה תאווה ללכת להריח. בכל אופן רוצים להכניס לו את זה. אבל הדמור הזה כן קיבל את הקופסה, והוא לקח את המכסה והוציא את החוט שמחבר בין המכסה לקופסה, והשתמש בזה למרל התפילין. אמר הרבי הצמח צדק, מכאן אנחנו לומדים שאף פעם לא לשבור, רק להרים, להגביה. אנחנו נמצאים לפני חג החנוכה. חנוכה זה חג של משיח, 8 ימים. חג החנוכה זה חג שהוא מאוד נעים. קשה למצוא יהודי, משפחה, שלא אוהבת את החג. אוהבים להדליק את הנרות, ואוהבים לשבת לאור הנרות, ואוהבים לשבת בחיק המשפחה, לשחק עם סביבונים. זה האווירה הביתית. הרבי הרי בכל ההתוועדויות מדבר על העניין של מבצע חנוכה באופן לא רגיל. והרבי התבטא כמה פעמים שזה שייך גם לאנשים וגם לנשים. באחד ההתוועדויות הרבי אמר שהבעל ייקח את אשתו, אשת חבר למבצעים. היום ברוך השם יש מקומות שנשים הולכות וגברים, אבל יש משהו מאוד פשוט. הרי כל אחד ואחד מאיתנו גרים באיזו סביבה שיש שכנים, ולפעמים אנחנו לא מוצאים את הזמן ואת היכולת להתחבר ולהתקשר איתם. משפחה אחת אנחנו יכולים להתחבר עליהם בחנוכה. גם שאנחנו מאוד עסוקות ויש תרדות, במשך כל 8 ימי החנוכה, למצוא פעם אחת להזמין או להתחבר איזה משפחה שגרה קרוב אלינו. או באופן כזה, או באופן שלפחות להזמין אותם אלינו, אבל משהו במבצע חנוכה, שהרבי כל כך מדבר על זה, טוב לשמיים וטוב לבריאות. אם אנחנו מוארים, האור שלנו צריך לצאת החוצה. לא יכול להיות שיישאר בתוכנו. הרבי היה מסיים את ההתוועדויות של י"ט כסלו הרבה פעמים באמרה שאמר אדמור הזקן, מי שיחזיק בידית שלי, ביידיש, דרקוס את אלטין מיין קלמקה, יחלמרוי סנמן, אני יוציא אותו, מי שיחזיק בידית שלי, אני יוציא אותו מן המצר על המרחב, מן הגשם על הרוח, מן הגיהנום. מה הכוונה להחזיק בידית? יש בית, יש דלת, יש ידית. בדרך כלל מחזיקים את הידית שעומדים מחוץ לבית. יש זמנים שאנחנו בתוך או עמוק בפנים, באיזה התוועדות, באיזה רגע מרומם, אנחנו בתוך הבית. יש לפעמים שאנחנו ככה עומדים ליד הדלת, אבל עדיין בפנים. יש לפעמים שהמצב רוח מצד איזה סיבות שאנחנו מחוץ לדלת. גם אז מחזיקים את הידית. ושמחזיקים את הידית, סוף כל סוף יפתחו את הדלת ונוכל להיכנס פנימה. מה נקרא להחזיק את הידית? להחזיק את הידית זה לשמור על התקנות שהרבי ביקש. חיטת, ספר המצוות, ללכת למבצעים מפעם לפעם, זה הידית. שמירת התקנות הללו
גם ברגעים שאנחנו לא כל כך מוארים ולא כל כך מוקבעים, אבל שמחזיקים את הידית וזוכרים שהתפקיד שלנו זה להעיר, לחמם ולהגביע, אז הרבי מבטיח שהוא יוציא אותנו מן המיצר למרחב, הוא יעלה אותנו. הרבי כל התוועדות של יוטט כסלב סיים את ההתוועדות עם שיחה לנשים. הרבי היה אומר, נשות ישראל, שבזכותם היה הגאולה של יוטט כסלב, חנוכה הייתה בזכות יהודית, יוטט כסלב היה בזכות הרבנית דבור עליה וכו'. הכוח של הנשים, הכוח של העשייה, הכוח של העשייה באופן של חום ואור ונעימות, זה מקביע ומרומם את כל הבית. בעזרת השם, שאנחנו עכשיו בהתוועדות חסידית, וכל אחת חושבת על ההתוועדות עם עצמו, עם עצמה, משהו מכל התכנים, איזה נקודה מסוימת לקחת בפועל, שלוקחים את אותו נקודה בתוך ההתוועדות, וזה הפדה בשלום נפשי. פתיתי את עצמי ביודד כסלב השנה, החלטתי להתרומם לאיזה עוד מקום טיפה יותר גבוה. גם אם ההחלטה תהיה לשבוע או לשבועיים, אבל זה בגדר התוועדות פעילה. יש כאן משהו למעשה בפועל שלקחתי ורוממתי את עצמי והגבעתי את עצמי. כשאנחנו נרומם את עצמנו ונגביע את עצמנו למקום החם והנעים והמואר של יוטט כסלב והחסידות, נזכה בעזרת השם שבגאולה של יוטט כסלב נחגוג את החנוכה בבית המקדש, חג של האור, חג של שמונת ימים, נזכה לראות את הדלקת המנורה בבית המקדש, נזכה לראות את הרבי איתנו ביחד. הרבי יוכל לומר עלינו ועל כלל ישראל, ראו גידולים שגידלתם. חג שמח וחנוכה שמח ומאיר, תוועדויות פעילות ושמחות.